טעות? לא. יפה. עכשיו בוא נתקדם. מה יפה? אולי כן. אתה חושב שזה לא יפה? לא יש לך. אני חושב שזה יפה. אני בנפרדות, אני בנפרדות, אני חושב שזה יפה, אבל זה יפה. עכשיו בוא נתקדם. אתה אל תאמין לי. כשאני אומר שזה יפה, אל תאמין לי. עכשיו בוא נתקדם, תסתכלו. הגבול של השכל, ועכשיו אני מסביר מה הגבול של השכל, אבל כששומעים אותי, חצי מבינים אותי וחצי מאמינים לי. לא שאני מתכוון שחצי מבינים וחצי זה, אני אומר, כל אחד ואחד הוא חצי מבין אותי וחצי מאמין לי. כשכל אחד ואחד יבין אותי, אז הוא גם מסתכל על מה שיש לו בחוץ. זאת אומרת, אני אסביר מה גבולות השכל, כל אחד ואחד יכול להבין שזה גבולות השכל, אבל הוא גם מאמין שזה גבולות השכל. וכשבן אדם יבין שזה גבולות השכל, ולא מאמין שזה גבולות השכל, אז הוא בעצם צריך לראות משהו בחוץ לשכל. עכשיו, מה גבולות השכל? גבולות השכל זה לחשוב על דבר מפוחו. מה זה שכל? שכל זה שאני מגדיר. זה שונה מזה, זה שונה מזה. אי אפשר, ברגע שהגדרתי, פירושו שללתי את ההיפוך. אי אפשר להכניס דבר, אי אפשר להרבב, או יש או אין. זה תורה סמך דלת של רבי נחמן. או שיש או שאין, אי אפשר גם יש גם אין. תחליט, יש, אין. אתה רוצה תגיד 50% יש 50% אין, אבל לא יכול להיות 100% יש 100% אין. זה הלימית של השכל. עכשיו, אם כשבן אדם, עכשיו, כשאנחנו רואים שזה הלימית של השכל, זאת אומרת שזה לא אובייקטיבי. זאת אומרת, השכל שלך לא מסוגל לחשוב על יש ואין בו זמנית, ועל סמך זה אתה בונה את כל החיים. עכשיו, אם אתה לא מכיר בכך, ומבחינתך, זה שאתה לא יכול לחשוב על יש ואין, מבחינתך זה מחויב. אם זה מחויב, ממילא כל מה שהשכל שלך אומר לך זה נכון, וממילא אתה בצמצום. אבל אם אתה מוכן להודות על האמת, אם אתה תודה על האמת, אתה גם לא ממש תהיה קיים. כי גם הקיום שלך הוא בגלל היש והאין. כי אם אני אבדל בין יש לאין, אז מה זה אני קיים? אבל אם אתה מוכן להודות על האמת, להכיר בכך, לא כפעולה אקטיבית, כתהליך של התבוננות שגורם לך להודות על האמת. שבאמת, אני חושב שיש הבדל בין יש לאין, וממילא, אני לא באמת יודע אם יש הבדל בין יש לאין, אז את כל חוויית הצמצום שלך, אתה חווה חצי אתה חווה וחצי אתה לא חווה. חזור עוד פעם. מה שאמרתי קודם, לא צריך עוד פעם, רק זה צריך עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. אם בן אדם יהיה מספיק אמיתי עם עצמו, ובסוף את כל מה שהוא יודע, את כל המחשבות, דוגמה, העת כותב, בן אדם מבין שזה אמונה, אני מאמין שהעת כותב. אני ראיתי אותו כותב, לא, אני מאמין ש... יש לי אמון. מה? יש לי אמון, זה משנה אמונה או אמון? אותו דבר. אני מאמין ש... זה כבר מילים, זה לא משנה. עכשיו, העת כותב, מבינים שזה אמונה. כרגע ראש הממשלה מדבר שידור חי. אתה מאמין שזה שידור חי, אולי זה מוקלט וכתוב שידור חי. יש הרבה פעמים שאתה רואה בלילה ועושים לך שידור, כתוב למעלה שידור חי, ואתה יודע לך זה שידור חי, הקלידו אותו כשזה שידור חי, ועכשיו משדרים שזה לא שידור חי. אבל זה שכתוב שידור חי זה לא אומר שזה חי. אתה קולט, אני רק מאמין שזה חי, זה לא חי. אבל את ההתבוננות הזאת, בן אדם צריך להגיע למצב שגם על השכל שלו הוא יצליח לראות מבחוץ. אני, בשכל שלי, שזה אני בעצם, מבדיל בין השלהם, אז במילא ממשיך על החושים, מחשבות, אבל אם אתה מבין את זה, אז בעצם זה נתן לך להסתכל לך מבחוץ, אז, ואז את כל מה שפה, אתה חווה אותו עם הבחוץ. עכשיו היא. לא נגרזת. מדהים, מדהים. עוד פעם הוא נאחז. לא, לא. שזה הסבר יותר... אולי זה הדבר הכי גרוע. עכשיו, כל מה שהסברתי עכשיו, אם אתה תפיל את הוידאים, הסברתי את זה גם פעם, הכל כתוב. אני לא מגיע אז עכשיו, קצת... לא רגע, תעצרו את עצמו. אבל מה אמרת? אמרת, זה נקרא הסבר. מה בעצם אמרת? לא מה התכוונת. כאילו אמרת, קודם זה לא היה הסבר. כאילו, דיברת על מה שקרה. אמרת, קודם זה לא היה הסבר. רגע, לא, בוא נדע.
קודם זה לא היה הסבר, אתה אומר, זה נקרא הסבר. כאילו, תראה, אני אחליט אם זה הסבר או לא הסבר, ועכשיו אני מחליט לך שזה הסבר. לא, לא. יכול להיות שכל הזמן זה הסבר, ויכול להיות שעכשיו זה הסבר הכי גרוע. אני כרגע מבין את ההסבר, יותר מפעם אחרת. אני כרגע מבין את ההסבר הזה יותר טוב ממה שהבנתי את ההסבר. הסברים אחרים. כן. ההסברים אחרים. וגם זה סוג של אמונה. בוא ניכנס עוד יותר. אני כרגע נדמה לי שאני מבין את זה יותר מאחרים. אולי את זה אתה מבין פחות, ופעם הבנת אותי יותר. עכשיו רק התהפך לך. אולי פעם הבנת אותי הרבה יותר. אני מרגיש כרגע... אולי פעם הבנת אותי הרבה... לא, אני רק רוצה לך את הקונטרסט. אולי פעם הבנת אותי הרבה יותר, ועכשיו בגלל ששכחת שהבנת אותי פעם יותר, אז נדמה לך שאתה מבין אותי עכשיו יותר. אתה אומר, תראה, אני אגיד לך, תקשיב, פעם הבנתי אותך פחות, עכשיו אני מבין אותך יותר. אולי לא, אולי פעם הבנת אותי יותר. ועכשיו בחוויה שלך נדמה לך שפעם הבנת אותי פחות. אולי פעם הבנת אותי יותר, ורק עכשיו נדמה לך שמה זה מבין אותי. אתה יכול להגיד, כרגע אני חווה שפעם הבנתי אותך יותר. מבין? כי זה רק כרגע. וגם זה לא מדויק. למה? כי אתה מניח שבכלל זה קרה פעם, אולי זה לא קרה. כרגע נדמה לי שאני קיים, וכרגע נדמה לי שהיה אתמול, ונדמה לי שהיה איזה משהו שקרה שלשום, ואני כרגע חווה ביחס לשלשום הבנה, ו... מבין? כאילו, עכשיו, ככל שתדייק יותר ברמות החיצוניות, נרים את הרף, עד שתגיע לכלום, אתה מבין? אבל אם בן אדם אומר, זה הסבר טוב, איך הוא מצפה להגיע לכלום? מה את רוצה להגיד? אני חושבת שיש לי איזושהי הבנה חלקית שהחושים מתאים, כאילו, באיזושהי... מתאים או אולי מתאים? לא, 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 מתאים זה עוד פעם, אותו בנג. בטוחה, מתאים? אולי מתאים. תגידי אולי מתאים. לא משנה, עדיף תגידי אולי. ואני עדיין לא חווה את זה, כאילו, יש דברים שקיימים ושאי אפשר להיות אותם. אוויר קיים. את רואה אותו. לא. את רואה אותו. לא משנה, עכשיו, בוא נתקדם. את שואלת שאלה. את אומרת, יש לי את ההבנה שאולי החושים מתאים, אפילו אני מבינה שיש מקרים שהחושים מתאים, אבל אני לא באמת חווה את זה, נכון? אני מסביר למה. יש דברים בסיסיים יותר. להצליח לחוות את המציאות בלי חושים, זה צריך להיות מאוד אמיתי. ואם תצליחי לחוות בלי חושים, אחר כך תהיה יותר אמיתי, תצליחי לחוות בלי שכל. יש רמות, אבל כדי שתצליחי להגיע למצב שתוכלי לחוש משהו ולחוות את ההיפוך שלו, לשם כך צריך את הדברים הבסיסיים יותר לדייק בהם. כאילו... מה זה דבר בסיסי אתה מדייק? לדוגמה? לדוגמה, ביום יום נגיד, שיש לך מחשבות בראש, נגיד את מדברת עם איזה חברה על משהו. עכשיו, תוך כדי שאת מדברת איתה, את אומרת לה מלא דברים. מלא דברים את אומרת לה. הם מדויקים? בדיוק. עכשיו, אם הם יהיו מדויקים, אפילו שהם לא יהיו מדויקים, לא משנה מה את אומרת לה, אבל את מדויקת כשאת אומרת לה. כאילו, את יכולה להגיד לה מה שאת רוצה. השאלה היא כשאת אומרת לה, באמת מפוקסת מה האמת ומה אני אומרת לה? יפה. כי אם תעשי את זה, אז זה יגרום לך להיות יותר אמיתית, עד כדי כך שגם תצליחי לראות את החושים מבחוץ, ותצליחי לראות את השכל מבחוץ. זאת אומרת, יש... את האין שכל, יש את השכל, יש את החושים, ויש את הפרשנות, יש את כל השאר. זאת אומרת, יש אין שכל, שזה המוחלט. אמת מוחלטת זה אין שכל. זה ככה קוראים לה, אמת מוחלטת אין שכל. יש שכל, ששכל אומר בשום פנים באופן, או שזה יש או שזה אין. אם זה פה זה לא שם, וזה שם זה לא פה. יש חושים, אני רואה, אני לא רואה, ויש את כל השאר. אבל אם בן אדם ביום יום יש לו אמונות, אדם עושה, אני מאמין ש, אני מאמין ש, אני מאמינה שאני צריכה, אני מאמינה שאני לא צריכה. עכשיו, אם בן אדם אומר אני צריך, והוא לא קולט שזה הוא חושב שהוא צריך, אז איך הוא מצפה, אם הוא אפילו לא מטיל ספק בזה, איך הוא מצפה להטיל ספק עם מה שהוא רואה? מבינה מה אני מזמין? מה את מבינה? אני מבינה שיש הרבה דברים שאני עושה ביום יום, ואני עדיין... נאחזת בהם, אני עדיין לא מספיקות, אני עדיין לא מספיק. אני אומר שצריך להתחיל מהדברים הפשוטים יותר. שזה האמונות? אני לא יודע, כל אחד ואחד.
שישב לידי, שדבר שלוש דקות, אני אמצא לו 3,000 דברים שהוא לא דייק. לא משנה באיזה נושא. תחיל לדבר, זה בטוח, פתוח, לא דייקת. לא משנה, בכל תיאוריה, תראו, פה אנחנו מדברים על נושאים מסוימים. עכשיו, נגיד שסיימנו פה את השיחה, את מתחילה לדבר איתה. מה את מדברת איתה? על העולם. את יודעת מה זה וזה? אמר לי, רגע, הוא אמר לך את זה, או שאת מפרשת שהוא אמר לך את זה. מבינה בדברים האלה. את יודעת מה אני הולכת לעשות מחר? מה נראה לי שאני אעשה מחר? מבינה? בדברים האלה, אם בדברים האלה אתה לא מדייק, איך אתה מצפה לדייק ביש קיר אין קיר? מבינה? האדם אומר, אל תשאל מה קורה שם. מה קורה שם או מה נדמה לי שקורה שם? קורה שם או נדמה לך שזה קורה שם? עכשיו, אם, כאילו, זה דברים שאתה לא צריך להשתגע כדי, כאילו, למה שם? אולי שם הולכת למכולת אפילו, כאילו. כן, נגיד לדוגמה, כתוב תאריך. זה תרי, רגע, זה תרי או כתוב שזה תרי? זה יכול לקרות, תגיד. אני יודע. יש לך זיופים, אתה אומר למישהו, לא, זה לא חיכוי, זה מקורי. זה מקורי או זה נראה שהוא מקורי? עכשיו, דל גדול, יש מקורי ויש נראה שהוא מקורי. מי שכתוב מקורי, זה לא מוזר מקורי, אולי זה מזויף. יש, בדברים האלה, ביום-יום, בדברים האלה הבסיסיים, הבסיסיים, הדברים הבסיסיים, דייק, רגע, זה ככה, או נדמה לי שזה ככה. עכשיו, אם אתה מצליח לדייק בזה, אז אחר כך, רגע, יש שולחן, או אני רואה שיש שולחן? ואחר כך, אם אתה מדייק בזה, יש אני, או אין אני? זה בסוף, הסוף. זה בתא פקפוק בשכל עצמו. הרענו את העניין. ונעשה הפסגה.